כ-1200 נערים חוגגים בר מצווה מדי שנה ברמת השרון. השאלה היא כמה מתוכם יזכרו את החוויה הזאת לטובה, אם בכלל. אצלנו במכון ילוו את בנכם כל הדרך עד לעלייה לתורה, מדריכים ברוח צעירה וטובה, ויפיקו לכם אירוע מלא בשמחה, מלא באנרגיות, כלי נגינה, שירים, דרבוקות, גיטרות, וישאירו לכם טעם מתוק, לכם, למשפחה ולחברים. אני רוצה להמליץ בחום על המקום המדהים הזה. הדרך שלימדו אותו. האהבה שנתנו לו. וואו, וואו, וואו. ממש משמח, ממש מרגש. פשוט חבורה של אנשים מקסימים. השמח שהיה פה עם כל החבר'ה מהישיבה. הרמתם, פשוט הרמתם. היה מושלם. זו חוויה שלא נשכח.